קוראים לי רעות. הגעתי לקורס אחרי תואר במחול. אני מעצבת ויוצרת. אני מורה לפילאטיס. לפני כמה שנים התחלתי קורס מיינדפולנס, רציתי ללמוד גם פיזיותרפיה. האמת שכבר בעבר יצא לי לעשות קורס יוגה. אני מתרגלת יוגה קרוב ל-17 שנה. הרגשתי שאני רוצה להעצים את זה ולתרום לאחרים. זאת אומרת, איך שזה עזר לי להביא את זה לידי ביטוי בהוראה שלי. אני רוצה לקבל עוד כלים שאם אני בוחרת להיכנס לעולם של יוגה, אז גילי היא המורה שלי. ושגילי פרסמה על הקורס, זה היה לי די ברור די מהר שאני רוצה לקחת חלק. גילי כל כך נגישה בשילוב עם המקצועיות שלה שהיא מדהימה. הקורס היה מדהים, ממש חוויה, נראה לי תלך איתי כזה להמשך. כל יום שני בבוקר שקמתי ממש כיף. קודם כל זה להיות חלק מקהילה של התלמידים של גילי. בשבילי זה היה משהו חשוב, להרגיש שאני לומדת מדמות שאני מאמינה שיש לה מה לתת לי ולקדם אותי. באיזשהו אורך פלאי, גילי הצליחה ב3 חודשים לתת לנו את כל הכלים, להעביר את הכלים הלאה. להגיע לקורס ולצאת עם ממש כלים פרקטיים. מעבר לרכישת כלים, בעיקר גילי ידעה כזה לייצר מרחב סופר מיוחד ועמוק. גילי פיתחה חממה חמה ונעימה שכל אחד ואחת שם, אני בטוח, אני הרגשתי את זה, הרגיש בבית. וזה בעיניי הדרך היוגה האמיתית, ואני נורא שמחה שעשיתי את הקורס הזה דווקא אצל גילי. לכו לגילי, ממליץ בחום. Yes.